קליפ קשה לצפייה בעברית ובו קריאה לרצח יהודים. זה היה בין חומרי ההסתה שפרסמו תומכי חמאס בשבועות האחרונים על רקע המהומות בהר הבית. העניין הוא שהתשדיר המזעזע הזה עלה גם לערוץ היוטיוב של רשת תקשורת פלסטינית, זו שמקבלת מימון ממדינות האיחוד האירופי. הדיווח של ירון שניידר. הרכב שמזוהה עם חמאס פרסם שיר בעברית לרגל המצב. שב"כניק, חייל, מתנחל ושוטר, תוקף אותך, מכסף ודוקר. במבצע צוק איתן היה להם להיט אחר. תעשה פיגועים. מילות השיר תורגמו בכתוביות לערבית, ובשילוב האנימציה ותיעוד מצולם של פיגועים קודמים, זהו קליפ הסתה מושחז וקשה לצפייה. המילים מסיתות לא פחות מהתמונות. זה מה שעדיין לא נעשה, למען מסגד אל-אקצא. חמאס וכמותו ארגוני טרור אחרים, כמו הג'יהאד האסלאמי, מקדמים את הקליפ הזה בימים האחרונים באתרים הרשמיים וברשתות החברתיות, והטעם ברור, לעודד את המשך גל פיגועי הבודדים. בכל סמטה עורב לך אויב. מה שנותר עלום הוא השיקול שהנחה את רשת החדשות הפלסטינית הפופולרית ביותר בשטחים, מען, להעלות את השיר לערוץ היוטיוב שלה תחת הכותרת שיר בעברית מגן על אל-אקצא, ללא כל הסתייגות מהתכנים הקשים. אני אמית אותך בחיית דיני. סוכנות מען, המתוארת באתר האינטרנט שלה ככלי התקשורת הפלסטיני העצמאי הגדול ביותר, מפעילה ערוץ טלוויזיה ומסקרת את החדשות בזירה הפלסטינית אונליין מסביב לשעון. כבר יותר מעשור. הסוכנות מעידה על עצמה שחרתה על דגלה את קידום הדמוקרטיה וזכויות האדם, ולשם כך היא מקבלת סיוע נדיב. לפי מכון המחקר הישראלי NGO Monitor, בשנת 2016 היא קיבלה מענק של יותר מ-427,000 יורו מהאיחוד האירופי למינוף יוזמות תקשורתיות לקידום השתתפות פעילה בתהליך השלום. לאחר גינויים בגופי מעקב, פרסמה רשת מען מאמר שבו הודיעה כי היא הסירה את הסרטון. הרשת האשימה בתגובה גורמים בימין הקיצוני בישראל בכך שייחסו לה בשוגג את הפקתו של קליפ המאיים לעשות שימוש באלימות נגד יהודים, בעוד שהיא רק דיווחה על עצם קיום הקליפ. בסיום תגובתה ציינה מען כי בעוד שבישראל טוענים שההסתה היא שמעודדת את גל הטרור האחרון, הפלסטינים רואים בתסכול על 50 שנות כיבוש והיעדר אופק מדיני את הסיבות העיקריות להתפרצות גל האלימות. אבל ללא קשר לוויכוח על הסיבה לגל הטרור, שילובו של קליפ כזה בערוץ תקשורת חדשותי מרכזי אצל הפלסטינים הוא לבטח לא מנוף ליוזמות של שלום, זה נראה יותר כמו מנוף ליוזמות של טרור. הקליפ כאמור הוסר מהאתר. ומה שמדהים הוא כאמור שהאיחוד האירופי משתתף במימון של